חבר'ה, לחייך, אני מבקש, כן? ערב טוב. אהלן. אנחנו טוב ואתם? זה ברקו? זה שים את זה אבל מלמטה. באמת, תתיישב על זה רגע. זה כמו שהיו פעם מחזיקים את האנטנות. איזה מהם? היה שם איזה בית של עבריינים גרים. בנתניה מישהו לא עבר? חשמל. מפיש חשמל, מפיש קרבה. זה היה טוב עכשיו. מה דעתך להדליק את האש? זה היה משהו. רקו, תסריט טוב, תסריט. הנה, יש לנו את מה פשוט. אשר. הפוך. אשר. לחיים ברקו. לחיים. היה הימים הטובים. לחיים, אשר. איפה לקחתם דסה על שובבים? קח כוס, תביא כוס אשר ייתן לך. נכנס לאיפה שמעקה בצד ימין, יש שם מקרר כזה. שם יש דסל? תוציא, יש דסה. עכשיו, מה שאמרת עד עכשיו זה כלום. עכשיו. זה הגיע. אני עכשיו 4 דקות, בדיוק לקח לי להגיע לפה. זה הצלם. מה העניינים? בסדר. הופה. מה שלומך? השארתי לך בפייסבוק משהו, לא? שומע מבא? למדתי לחזור אותו. הולדר! אמרנו אם רק סקנים זה לפה. אני יודע. מה העניינים? בסדר. אני מכיר כמה. מה? זה, שמאי. פה נוגה חנן. אהלן, מה נשמע? מה שלומך? לא השתנה. בוא, ג'ינג'י. אהלן. זהו, שחשבתי שזהו. כן, באמת זה כמה שנים טובות, שמעתי איזה סיפור של איזה נהג מונית. ולאט שהלך לאיזה רק ליווי. לא יודע. לא שיחק גם. מה שלומכם, חבר'ה? היינו ביחד בלב חימוש שלו, ועכשיו הייתי רגע, גלחן היה איתך לא, הוא בא. גלחן בא אחריי. אבל אני כותב כל הזמן לא עכשיו, אבל אני הגעתי שלשום, אבל באתי לחתן את הבת שלי גם. כן, שמעתי את זה, קודם כל מזל טוב. אני חתנתי את הבן שלי בן 68 לפני 4 חודשים, 5 חודשים. מי הגישה שלך פה? עם השחור. עם השחור? והבלונד המי? של רפי גורשטיין. מה אתה אומר? בוא, תראה את הצלחת, שלא תגיד שלא אכלת. זה, כמה? הוא לא נראה כמו... הגיעו. חבר'ה, תשימו לב, הוא בהם כל מקוס. ארץ ישראל השלמה. זה מה שהוא אומר. עד היום שחרה קרה אני יודע, מה אתה עושה היום?
מצלם פה עכשיו, זה תמונה היסטורית, ברקו. אז אני יודע, אני רואה. תמונה היסטורית. בגלל זה אני מסריט, זה לא מצלם. תהיה חיבוק, וואלה, חשמנמן. לא הייתי מכיר אותך. בקשר למספיק. רגע. הנה ברקוביץ'. רגע. זה ברקוביץ'. זה היינו להגיע לרומן. לחיים ששון. ששון לחיים. התחלנו עם השולחנות השנייה. באמת, שים מוזיקה. שבט, אנא, שבו. רוצה להגיד תזכור למחליפים שלנו. יאללה. אני יוצא. ערב טוב וברוכים הבאים. לאחר שיצאנו לדרך עם רעיון עריכת הכנס והתחלנו לאסוף נתונים, גילינו לצערנו שיש מספר אנשים שלא יכלו להיות איתנו כאן הערב. מכיוון שכך, וכמקובל במקומותינו, זכר החברים שהיו ואינם עוד חייב להיות חלק מהערב, בדיוק כפי שהם היו חלק מאיתנו במהלך השירות הצבאי, שהיווה תקופה מאוד משמעותית אצל כל אחד ואחת מאיתנו. המצגת הבאה מוקדשת להם, ואנו שולחים מכאן חיבוק חם לכל בני משפחותיהם, אשר חלקן מכבדים אותנו בנוכחותם כאן הערב.
זהו פחות או יותר. ניסיתי לעשות קצת קולות למזכרת. משום המצגת לא עבדה, אבל עכשיו החבר'ה הבריאים, בוא נגיד. תשאיב, יותר טוב. יכול להגיד לך מה מספר מנוע של המנוע. תשאיב. טעית, זה לא המנוע הזה. הררי. רק על האבן, הררי, בואנה. הררי, בואנה. שמעון בן חיים. הררי רזה. אשר, לא מתאים לך, אשר. חבר'ה, זה היה רעיון של אשכנזי. מה זה עוד 30 שנה? אבל תמיד היית שחקן. מה דחפתם לי פה את זה? כן, שומעים אותך ככה. מספסת לנו את העסק פה. או שחלקנו נעלה על הגשימה. ערב טוב וברוכים הבאים. שנייה רגע, מוצלי, מה יש לכם פה? כן סבני, מה אפשר לעזור? אני עוזר צוות הבית, טייסת. אשר לוי, אתה מכיר? למה אתה מחפש אותו? הבאתי לו אקורדיון. תראה מי בא. שלום, תסובב אותו, עם הפנים לקהל. תסלחו להררי, הוא חמש, הוא לא כל כך מבין. הררי, תודה. יאללה, תתחפף. תגיד לי, מוצלי, רוזן רמי, אתה מכיר? רוזן בטח צריך להגיע כל רגע, הוא תמיד מאחר, אבל הוא צריך להגיע כל רגע. רגע, אני אקרא. רוזן! אתה מסתיר. רוזן? הוא נרדם, זה... רוזן! או כרגיל ישן. זה פעם שלישית, עכשיו אתה צריך להיכנס. אני לא כל כך שומע טוב. גם התפלק לי הקטטר. האחות לא באה לו. זה כל המשרד הפנים הזה עם העובדים הזרים, אי אפשר ככה. זה בכלל לא מה שאתה צריך להגיד לפי הטקסט. זה לא מעניין. אשר לוי, מה אתה עושה פה? פוסט לו. שלום. אתה עוד מנגן? מוצלי, פורת, אתה מכיר? אני פה. כן. מה אתה מחפש פה? אני רוצה לשמוע המנון טייסת. המנון טייסת. אפשר, תעשה לי טובה. הררי, בואי. תביא לו כיסא לפני שנצטרך להזמין לו אמבולנס, תעשה לי טובה. תביא לו כיסא. הוא עכשיו יעמוד. שב, אם לא תשב עכשיו. גבירותיי ורבותיי, הגמלאים של צוות הבית 140. אנחנו כולנו במצב טוב וגם במצב רוח טוב, שמחים לראות את כולכם ואני מקווה שאתם שמחים לראות אותנו. הכל יהיה. רגע, פה כבר היינו. מה? אם הוא מנגן, ועוד איך? הוא פעם היה מנגן שתי אוקטבות באצבע אחד. שיהיה לך אצבע קבב, חברים מוזמנים להצטרף. אבל הוא מנגן... אני יודע. אתה תביא? רגע, אשר, רבותיי, לפי הבקשה של אשכנזי, אנחנו נפתח את הערב עם ההמנון של טייסת 140. אני כבר מסב את תשומת לבכם
לכך שיש לנו בית אחרון נוסף חדש הערב בהשמעה עולמית באדיבותו של רוזן, שמשום מה בזמן האחרון נחה עליו השכינה. הוא היה צריך להחליט בין השכנה לבין השכינה, והוא בחר בשכינה. אז בבקשה, כולם מוזמנים להצטרף, המילים כאן. כשהוקמה זו הכנף באמצע המדבר, לא האמין אז אף אחד שפה יקום דבר. אז קמה לה טייסת הפצצה, והראתה פה לכולם לצור להצלחה. או מאה, או מאה, או מאה, 140, או מאה, או מאה, או 140. גדלה והתעצמה זו הטייסת עם הזמן, חוזקה במטוסים שכבר גמרו שעות מזמן. וכשאתה עובר ליד הליין של המטוסים, אתה שומע את כולם שרים וגם שמחים. או מאה, או מאה, או 140, או מאה, או מאה, או 140. בסיס הציון כבר לא קיים, עם המנועים ובבקעה בכנישה אוכלים אותו מצרים. עשרות שנים עברו מאז אנחנו מזדקנים, כבוד ויגר לאלה שעכשיו בין המתים. או מאה, או מאה, או 140, או מאה, או מאה, או 140. תן לה עוד פעם אחרונה. כפיים רבותיי. או מאה, או 140, או מאה, או 140. תודה רבה, תודה רבה. עוד הפעם. נפל לי משהו אשכנזי. אנחנו נהנים לשמוע אתכם. חזק. ושוב ערב טוב וברוכים הבאים לערב סיום תקופה של ותיקי טייסת 140, לצעירים שבינינו ממחזור 1976 ואילך. מחכה בהמשך שעת סיפור עם כוס חלב שם בפינה. ברשותכם אני אפתח בכמה מנהלות, מה שנקרא. את הערב הזה מלווה צלם, דודו, תרים את היד, דודו, 140, דודו. דודו ילווה אותנו במהלך הערב ויצלם אותנו בצילומי סטילס. בשבוע הקרוב את התמונות באיכות מקור אנחנו נעלה לאתר מיוחד שדודו יפתח באינטרנט. אנחנו נעביר במייל את הקישור לאתר הזה. האתר הזה יהיה במשך שבועיים. אני חוזר, זה תמונות באיכות מקור. כל מי שרוצה יוכל לצרוב לעצמו דיסקים, דיסקטים. אפשר להוסיף? אם מישהו מצלם פה ווידאו וכאלה, בכל מיני דברים כאלה, הכל לעלות לאוויר. חברים, יש היום מספיק מקום באוויר לכולם. בתשובה לשאלה של רמי, כן, אפשר להוסיף. אתה רוצה להוסיף משהו? לא, די, אסף. אבל לא באוויר שבינו לבין... דבר נוסף, בסוף הערב, בפרט לאלה שהגיעו קצת מאוחר ומצאו את המקום מסודר. דוד רובן, שלום. שמפן. רבותיי וגבירותיי, דוד ראובן. אז כמו שאמרתי, המקום היה מסודר ואני מקווה שמצאתם אותו לשביעות רצונכם, וככה זה צריך להיות גם אחר כך. אז צריך עזרה קצת לאסוף, קצת לסדר, לא נורא. אז אנחנו מאוד מבקשים, אני לא רוצה להתחיל להצביע בשמות, אבל אתה וגם אתה, כולכם נשארים בבקשה לעזור. רק 5? 7. 5. לא, 7 זה הכי טוב. לא, 7 זה בן שטח, זה לא ילך. אני רוצה להגיד לכם שני דברים, ברשותכם, שני דברים. אחד, 5 הכי טוב. לא, 7. השקענו לא מעט ערבים ושעות ושיחות טלפון ומיילים שחלקם
אשר. מה להגיד סונר? נחזיר אותך לכיסא גלגלים. אשר ביקש שאני אגיד סונר, אז אמרתי סונר. כן, כן, אפשר למחוא כפיים. סונר, לברקו, לפוגל, שאתם לא יודעים, אבל בגללו... אנחנו נגיע לשם. למה אתה מקדים את המאוחר? שלא נשכח. טוב, גם הוא חמש. לא זכור הכל. הגיל, תורת הגיל. אחרי שהתחיל הערב, אני חייב שני דברים להגיד לכם. אחד, למרות שבילינו הרבה מאוד שעות ביחד והכנו את הערב והכל, כשהתחילו להגיע חברים, אני התרגשתי. ואני מניח שרובכם כאן, אני ראיתי ושמעתי את התגובות, ואחת השאלות שנשאלה זה, למה כל כך מאוחר? אז עשינו, וטוב שעשינו, עדיף מאוחר מאשר בכלל לא, ובאמת אנחנו מאוד שמחים שהערב הזה קרם אור וגידים, ואנחנו מאוד שמחים לראות אתכם, ואני מניח שאתם שמחים לראות אחד את השני. ולא יכולתי שלא להיזכר בבדיחה, ופה זה קצת בנימה של עקיצה, אבל מי שלוקח את זה אישית, זה על אחריותו האישית בלבד. היה איזה כנס מחזורים של חבר'ה בני 70 פלוס, והחבר'ה הגיעו, חלקם כמו שראיתם אותנו נכנסים, וחלקם הלא מבוטל גם מלווה בתאילנדים. ואחד אומר לשני, תגיד לי, מוישה, אני זוכר את החבר'ה מהמחזור, אבל אני לא זכרתי שהיה לנו כל כך הרבה תאילנדים במחזור שלנו. זה במפגש הבא. תגיד לי, רוזן. הוא נרדם. את בן שטח אתה ראית? ראיתי. אבל תתקן אותי אם אני טועה. בן שטח. בן שטח פה. השטח שבן שטח תופס. קצת יותר. זה לא בדיוק השטח שהוא תפס אז, נכון? קצת היה שם איזה... היו עוד כמה כאלה שתפסו קצת שטחים, וזה בסדר גמור. אבל הם מחזירים את השטחים לאט לאט. הגיע ההוא של ארץ ישראל השלמה, הגיע קצת באיחור, אבל לא... ארץ ישראל השלמה, אנחנו לא נחזיר עכשיו אדמה, שטח משוחרר לא יוחזר, לא היום ולא מחר. ארץ ישראל השלמה, אנחנו... הנה ברקוביץ', רבותיי, והשיר של ברקוביץ' ובן שטח, ערב טוב לכם. בן שטח. שלום בן שטח. השיר הבא יהיה דווקא שיר על ויתור, למרות שכמו שרובכם זוכרים, אני מקווה 140 בתקופה שלנו הייתה טייסת של אייט, מה שנקרא סקיילוק. אתה רוצה לספר למה אנחנו הולכים לשיר על ויתור? כן, בקצרה. אין פה אף אחד שזוכר אותה. אנחנו, חלקנו הדי גדול, התגייסו לצבא לפני מלחמת יום כיפור, ירדו לציון לא הרבה זמן לפני המלחמה. במלחמה הטייסת שלנו עדיין לא הייתה טייסת שיכלה לתפקד במלחמה כמלחמה, והטיסו אותנו וחילקו אותנו בין תל נוף לבין רמת דוד. בחלקי ובחלקם של אחרים, שאחד אני זוכר זה רמי זייף, היה איתי ברמת דוד. הטיסו אותנו בלילה בהרלד מהבסיס, בהתחלה ירדנו בתל נוף, עצרו בתל נוף, הורידו כמה חבר'ה, אמרו מפה אתם ממשיכים הלאה, המשכנו הלאה לרמת דוד. רמת דוד, אחד השירים של טייסת 110 שאני הייתי בה במלחמה, היה שיר על הוויתור, שהם היו אנשי ויתור לשעבר, ואנחנו הבאנו את השיר הזה איתנו. אנחנו שרנו אותו הרבה לפני שהיה לנו איזשהו שיר, הרבה לפני שחשבנו על ערב טייסת בכלל, ולכן מצאנו לנכון להביא אותו, ואתם גם מכירים אותו, אז אתם גם תשתתפו איתנו, ואנחנו שמחים לשיר אותו. והמילים מאחורה. לוויתור יש מעלה אחת ניכרת, שני מנועים וגם זנב לו לתפארת, עם מכבה אחד מנוע, שליטה
תמיד ימשיך, אבותו יפציץ יחזור אל הבסיס. כפיים רבותיי, ווטורי, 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 ווטורי. ניי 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 ניי. הבנקי הוא מצוחצח יבריק בשמש, תמונת פספורט של נצר הוא הביא רק אמש. תמיד מוכן ומזומן, על המשימה יצא בזמן, באוויר הוא שוב יגביה מכולם. ווטורי, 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 ווטורי. ליי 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 ליי. כן לבוטור יש מעלה אחת ניכרת, שני מנועים וגם זנב לו לתפארת. עם מכבה אחד מנוע, השני תמיד ימשיך, הבוטור יפציץ יחזור אל הבסיס. ווטורי, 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 ווטורי. ליי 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 ליי. ליי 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 ליי. ליי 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 ליי. תודה רבה. מי שזוכר את התקופה הראשונה של עציון, היו שם 3 דברים בשפע: חול, חול וחול. אתה היית שם. וגם שלג. ומערימות החול האלה יצא השיר הבא. המקום הראשון שראיתי שלג בחיים שלי זה היה בעציון. אתה זוכר את זה? אני זוכר את זה. שהגעתי לבסיס, אמין. רק בניין וכביש, זה מהבירה. ששלחו אותי לנער, הייתי רק צריפון קטן. התחילו אז העניינים, כיצד טייסת פה נקים, פה בשטח החולים, כל נראה כה דמיוני. כפיים רבותיי, כולם. חבר'ה, נקים פה טייסת, טייסת שפטרת, טייסת של בית. חבר'ה, נקים פה טייסת, טייסת תפארת, טייסת של בית. אחרי כחודש זה התחיל, אז הגיעו המטוסים, 6 הם במספר, מטוסים לכל דבר. איתם הגיעו טייסים, טירונים גם ותיקים, אותי הוא כבר פה מתחיל, תקלות יש למכביר. יחד, חבר'ה, נקים פה טייסת, טייסת נפארת, טייסת של בית. חבר'ה, נקים פה טייסת, טייסת נפארת, טייסת של בית. אז פרצה המלחמה, אכזרית וגם קשה, שמות הצפון כולם פרסו, מלחמתם משם עשו. הסתיימה המלחמה, וכאן עלינו חזרה, תחת נשר הזהב, מוכנים לצאת לקרב. כולם, עד הסוף. חבר'ה, נקים פה טייסת, טייסת נפארת, טייסת של בית.
העט. זגיד. חבר'ה, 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 הקים אותה יסת, יסת, יסת. היסת תפארת, היסת של העט. חבר'ה, נקים אותה יסת, היסת תפארת. עוד תראו יבוא היום. אמיר רוצה! רק רגע אחד. סופרייז. יש לנו פה בחור בשם מונין מנחם. אני כבר אומר לכם שלמרות שישבנו והכנו והתכוננו ועשינו וזעגנו בעניינים, יש כמה שינויים שעשינו תוך כדי תנועה, וזה אחד מהם. מונין מנחם, גש שלום, גש שלום. מונין מנחם, רבותיי. למיין דפצי. מונין מנחם בקטע נגינה במפוחית, מחרוזת נעימות מארצות הברית. טוב, קודם כל ערב טוב. להיות פה בשבילי זה כמו במנהרת הזמן, ואני מקווה שכולנו נחזור וניפגש ולא בעוד 36 שנים. ברומניה. שר כוח. ישר גב. רגע אחד. הקטע הבא מוקדש בהוקרה, הערכה, אהבה והתחנפות לבנות הזוג שמלוות אותנו כבר שנים רבות, ורק בזכותן אנחנו נראים כמו שאנחנו נראים. הרי איך נראינו פעם? רגע. רזים על סף חולי, שופעי שיער, מה שאילץ אותנו לבזבז כסף על תספורות באופן רצחני, וחסרי כל. אפילו קורת גג לא הייתה לנו. היו תקופות שנאלצנו לנדוד מדירה לדירה וללון אצל כל מי שהועילה בטובה לארח אותנו ללילה או יותר. שלא לדבר על התשלום שנאלצנו לשלם עבור שירותי הלינה שקיבלנו. היו אף מקרים שעד שהיינו מצליחים להירדם, היינו צריכים כבר לקום. בקיצור, סבלנו מאוד. והיום, סוף סוף רואים אותנו, אחרי שהעלינו כמה וכמה קילוגרמים. השיער, שהיה בצבעים שונים, למי שבכלל נשאר שיער, הפך להיות אחיד אצל כולנו, שחור ואפור, אפור ולבן. והכי חשוב, מהיותנו חסרי כל, הפכנו להיות לגבירים. יש לנו קורת גג, עליה שילמנו משכנתה רצחני. יש לנו ילדים מקסימים שמיום היוולדם שמנו את החיים שלנו על הולד. יש לנו מקום עבודה שלפעמים אין לנו חשק לצאת מהמיטה כדי ללכת אליו. וכל זאת בזכותכן, ואף אחד לא יוכל לקחת את זה מכם. מגיע לכם מדליה אפילו בגין העובדה שהסכמתם להצטרף אלינו כאן הערב.
למרות שידעתן שזה עומד להיות הערב שלנו, ושמרוב התרגשות על המפגש עם חברים שלא ראינו כל כך הרבה זמן, לא נמצא זמן כהרגלנו להיות צמודים אליכן ולתת לכן את מה שאנחנו מרגישים צורך אז לתת לכן. על כל זאת ועוד הרבה מוקדש לכן באהבה רבה הקטע הבא. הקטע נקרא מגילת העצמאות של הגבר. מי שרוצה אפשר יכול לקרוא אותו בספר של יאיר לפיד, עומדים בטור. אבל הקטע הזה מקורו הרבה שנים אחורה, עבר כל מיני גלגולים, עבר התאמות למציאות הארץ ישראלית. הוא אדם שרוצה סקס פחות מפעמיים בשבוע. אם את רוצה שנהיה רומנטיים, תתחילי בזה שתלבשי בריות, חוטיני ממשי, נעלי עקב וחזיית תחרה שקופה. קחי בחשבון שהביטוי אנחנו צריכים לעשות דברים יותר ביחד כולל ביליארד, סטריפ פוקר וכדורגל. אנחנו מעדיפים לשחק 6 בשי בחברים שלנו. דרכו. כל דבר שאמרנו לפני 6 חודשים ומעלה אינו תקף בזמן ויכוח. למעשה כל הערה שהערנו בטלה מתוקף לאחר 7 ימי עבודה מלאים. אם נדמה לך שאת שמנה, את שמנה, אל תשאלי אותנו. הסמלה שנראית טוב יותר היא זו שאת לובשת כרגע. אנחנו כבר רוצים לצאת. במסיבות בגן של הילד, את רוקדת איתו, אנחנו מצלמים בווידאו. אם הכרחת אותנו לבוא איתך, אל תשאלי כל הזמן, אתה נהנה? תחי עם התוצאות של המעשים שלך. גברים לא מסתכלים על נעליים, זה נמוך מדי בשבילנו. אם אפשר להבין משהו שאמרנו בשתי דרכים ואחת מהן גורמת לך להרגיש עצובה או כועסת, התכוונו לדרך השנייה. את יכולה לבקש מאיתנו לעשות משהו או להגיד לנו איך צריך לעשות את זה, לא שניהם. אם את יודעת יותר טוב מאיתנו איך לעשות את זה, תעשי את זה לבד. אם זה מתאפשר, תגידי לנו את מה שיש לך להגיד בזמן הפרסומות. בסרטי אקשן לא אכפת לנו איך הגברים, איך הגיבורים משחקים. אנחנו אוהבים פורנו. תחי עם זה. אם את מועילה איתנו לראות איתנו פורנו, קחי בחשבון שנריץ קדימה את העלילה כדי להגיע לחלקים שמעניינים אותנו. אנחנו מעדיפים לטעות בדרך מאשר לבקש הסברים. לקריסטופר קולומבוס דרך אגב זה הצליח. כל הגברים מסוגלים לראות רק 16 צבעים, בדיוק כמו תוכנת חלונות. אפרסק למשל זה לא צבע, זה פרי. כנ"ל לגבי דלעת. אין לנו מושג מה ההבדל בין אדום, ארגמן ובורדו. אם מגרד לנו, אני זוכר איזו אנקדוטה שפעם טייס, אפשר להזכיר את שמו, רון, לא התנהג יפה לצוות הטכני, חזר מהטיסה, הוא לא נתן לו סולם לרדת. עד שהוא לא דאג להתנצל, החזיר לו את הסולם. זה האיש אלישע. גם רון חולדאי לא טרח, הוא הרי ראש עיריית תל אביב, ראש העיר בידיעה, כן? כן. עכשיו אחרי כל ערב טוב לכל החברים, בנות זוגם, ציינתי בנות זוגם כי אני לא יודע בדיוק באיזה הרכב הגעתן. אני רואה פה את כולם, חסר לי כמה חברים מאודם בצפון, שלומית וגדי מונצש, כן? מי שלא ראה, הבן שלהם היה, אני יודע שהם עדיין באודם, כי הבן שלהם היה איזה 2 דקות בטלוויזיה. מי שלא ראה אותו. ועד ציבוני
בדרום באילת כנציג צוות, שגם אותו ואת קרמל אני רואה כל שבוע בעיתון, כל חודש בעיתון צוות. כל יום אתה יכול לראות אותי באינטרנט. גם באינטרנט. יושבי ראש הסניפים של צוות בערד ובאילת עושים עבודה נפלאה לטובת הציבור. אבל יש לנו פה גם הפתעות. באו החברים מקנדה. הנה פוגל זולטן. הוא הגיע כפוגל זולטן ושינה לגל איתן, ועכשיו מה הוא בקנדה? יק. וברקוביץ' מדרום אפריקה. יש עוד מישהו פה רומניה. ברקוביץ' מרומניה. ברקוביץ' מרומניה. רבינס מארצות הברית. פקר, רבינס מארצות הברית. מארצות הברית, יפה מאוד, מהגלות הדבויה שלנו. ויש גם את אשכנזי מראשון לציון. אני רוצה בהזדמנות זו שוב להזכיר ולזכור את החברים שלנו שהלכו בטרם עת, להרכין ראש, לנצור את זיכרונם בליבנו. ריגש אותי מאוד פינת ההנצחה שעשיתם לזכרם. אני מקווה מהמארגנים שיעלו זאת על הכתב וישלחו לכל אחד מהמשתתפים. יהיה זה נר זיכרון כפי שאמרתם. אני נושא איתי עד היום את החוברת של צורי ששלח לי, צורי חסון. אני רוצה להודות למארגני האירוע, סולר, אשכנזי, ברקו. יודע שאני גם עדיין שומע טוב. זה ברקו. אני לא צריך להפעיל את המכשיר שמיעה. אבל לוקח לך זמן לסובב את הראש. שומע, זה בסדר, אבל צריך גם לראות. קבלתי נוזל רני פה. אלישע לוי פה. אלישע לוי. זה מה שעושה הגיל, אתם רואים? חבר אותו לבטריה. חבר'ה, אני עוד מעט יפעיל את המכשיר שמיעה. יש לנו פה, יש הכל מסודר. נו, אני חושב שהוא גר בבית אבות בנורתיה. לאבן ולמי שדאג לאכסניה פה. אני בסטנד ביי. לפורות, מארגן את העט. אני יודע שהלהקה הזו, כמה חופש לקחתם מהמקומות העבודה? אני זוכר שהייתם באים אליי בסוף תקופה, אנחנו צריכים חודשיים. עד התקופה הבאה. כן, עד התקופה הבאה, שכחתם, אני עוד זוכר. חסר לי פה כרמי אילן גם. כל עניין של משא ומתן, אנחנו התחלנו בחודשיים. אתה השארת שבועיים, התפשרנו. טוב, בסיכום התודות אני רוצה להודות לאשתי, מלכה, מי שלא זוכר. אשתי הנאמנה והמסורה, הביאה אותי עד הלום, וללא היא הרופאים והכדורים, כן? לא הייתי ניצב פה. איזה כדורים? מה מתחיל ב-V? אז רגע, אני רוצה להבין, אנחנו צריכים להודות לה או לקלל אותה? לא הבנתי את העניין. אם אני ניצב פה, אז זה בדיוק מה שאני שואל. גם היא פרשה לגמלאות לפני כ6 שנים, מבלה את יומה יפה מאוד בים עם החברות, פותחת שולחן כל בוקר, פרלמנט כמו שצריך, דואגת להוואי ולבידור של המשפחה. די, מה קרה? היא פרשה ממשרד החינוך, היא הייתה מורה,
וגידלה דורות של תלמידים טובים, וזוכרים לחסד. והראיה, לא הראיה באלף, מי שלא יודע, הבנת הנקרא. לפני כשבועיים נחת על שולחננו הזמנה לסיום קורס טייס הקרוב, וזאת למה? בכיתה ו' היה לה תלמיד, היא אמרה לו, תקנה לעצמך הרגלים כמו שצריך, אתה הולך להיות טייס בחיל האוויר. הוא לא שכח לה את זה, וקיבלנו הזמנה. יפה. זה מה שקורה שחיים כ-12 שנה בבסיסים. ועכשיו על עצמי לספר ידעתי קצת. יש לנו 3 ילדים, 8 נכדים. גבי הגדול כיכב אצלכם בטלוויזיה מדי שבת, כן, בשנות ה-90 במכבי נתניה. יש לו 2 ילדים, ואני יש אצלי קיבוץ גלוי